לי וכל הרבנים, אתם יודעים, מלבד עצם הלימוד שיש בישיבה שאדם יושב ועמל בתורה, כמובן כמו שידוע לנו הכלל של לימוד תורה הוא כנגד כולם, הוא ממלא את דרכו של השטן. כמה שהמצווה היא יותר גדולה עם רווח יותר גדול, השטן מוסר על זה יותר נפש כדי למנוע מהאדם ללמוד. וראינו בדור הזה שאנשים שיושבים בישיבות ולומדים, יש להם הרבה מפריעים. המפריעים זה מתחיל לפעמים במחשבות, אתה מפסיד כסף, יכולת לעבוד, היית חוסך, יום אחד תתחתן, מה יהיה איתך, לא יהיה לך כסף לטבעת. בקיצור, לשטן יש רשימה של מאות דברים שהוא כל הזמן דוחף לבן אדם. אם הבן אדם חזק והוא מתגבר על המחשבות האלה, אז הוא עולה מדרגה. ההורים לוחצים, מאיימים, בלגן, מריבות. אז יש פה עוד מדרגה של הפרעות. ולפעמים, נגיד זה בעל תשובה, הוא עזב את החברה שהייתה לו, הוא רוצה לבוא ולהתקדש, חשב, אני חודש בישיבה, לא תכנן יותר. אבל איך אומרים, תאמו אורו כי טוב השם, התחיל איתו מתורת השם, כמה מתוקה היא, תורת השם ברא מאירת עיניים, ואחרי שראה מה טוב, כמה טוב ומתוק ומתוקה התורה, אז משך עוד חודש ועוד חודש ועוד חודש, כבר נגיד 6 חודשים, ואז היא מתחילה להפריע. טוב, אני לא רוצה אותך, אני אעזוב אותך, אני כבר לא אתחתן איתך, אני לא חשבתי שאתה תהיה כזה פנאט. ואז זה כביכול, כבר הוא חושב, וואה, אני אפסיד את השידוך שלי, זכורה דתייה, כביכול. למה אני אומר כביכול? בחורה דתייה אמיתית צריכה לרקוד מאושר שהבחור שלה יושב באוהלה של תורה. אבל הדתיות של היום לא כולם זכו להבין במעלת התורה. יש להם ג'וקים בראש, שטויות. בקיצור, יש הרבה מפריעים ללמדן. הרבה מפריעים. אני אקרא לכם פה רגע דברי הרמח"ל הקדוש. תראו מה הוא אומר. במסילת ישרים פרק ב', אחד מתחבולות היצר הרע, כן? בעורמתו, או ערום הרי, כן? להכביד עבודתו בתמידות על ליבות בני אדם, עד שלא יישאר להם רווח להתבונן ולהסתכל באיזה דרך הם הולכים. כל הזמן מעסיק אותו בשטויות, זה פה, שם, עניינים, חזק וברוך. כי יודע הוא, שאילולי היו שמים ליבם, כן? כמעט קט, כמעט לרגע אחד, על דרכיהם, ודאי שמיד היו מתחילים להינחם ממעשיהם, והייתה החרדה הולכת ומתגברת בהם עד שהיו עוזבים החטא לגמרי, כן? בעצם מה שאומר פה הרמח"ל, אדם מסוגל להיפגש עם כל העולם חוץ מעם עצמו, פוחד לשבת ולדבר עם עצמו, לבדוק. יש לו בפרשת דרכים מה לעשות, אז כיוון שהוא לא רוצה להיפגש עם עצמו ולעשות חשבון נפש, אז הוא כל הזמן מעסיק את עצמו. כי כל עוד הוא עסוק, הוא לא צריך לשבת אחד על אחד ולדבר עם עצמו, לאן פניים מועדות, כן? אז באמת אדם כזה כל הזמן יהיה עצוב, כל הזמן יהיה מוכזב, כל הזמן יהיה מלא בבלבולים, כן? אם האדם הזה היה אמיץ ויושב ומתמודד עם עצמו ומסוף יורד לעומקם של דברים, אז מה היה קורה? היה נכנס בו חיות, שמחה, הרוחניות הייתה עולה.
וממילא, מפה כבר הוא היה יודע להתמודד עם כל שאר הדברים, הוא יודע כבר בדיוק מי הוא, מה הוא בחר בחיים. אתם יודעים, יש כמה מעלות בלימוד התורה. קודם כל, כל שעה של לימוד תורה זה 60,000 מצוות. חפץ חיים עשה חשבון, כל עוד שיוצאת לך מהפה או שאתה שומע, שומע כעונה, 60,000 מצוות בממוצע, פלוס מינוס. איך הוא עשה חשבון? אדם אומר 200 מילים בדקה. במילה ממוצעת בלשון הקודש יש 5 אותיות. אז ממילא זה 1,000 אותיות בערך בדקה. 60,000 בשעה, יום של לימוד לבחור ממוצע, 10 שעות, הנה לך 600,000. ואם זה איזה אחד סופר מתמיד, שלומד גם בהפסקות ולא מבזבז דקה ונשאר עד מאוחר וכו', יכול להגיע גם ל-14-15 שעות ביום. אז הוא כבר יגיע למיליון מצוות ביום. כמובן שאם אדם לא נכנס לישיבה, חזור בתשובה, שמע דרשות, התחזק, אחרי לשמור מצוות, שומר מצוות, מקפיד, קיבל השקפה חרדית, כמה מצוות ביום הוא עושה? כמה מצוות ביום הוא עושה? אפילו לא 30. כל היום. קם בבוקר, תפילה, מצווה אחת, כל התפילה. מהתורה יש חיוב להתפלל פעם אחת ביום, מדרבנן 3. זאת אומרת, מהתורה יש לך חיוב, אחת מהתפילות זה דאורייתא, לדבר עם השם פעם ביום. אז הנה לך, כבר מצווה אחת דאורייתא ביום יש לך. תלית 2, ציצית, כן? תפילין של יד ושל ראש 4. ברכת המזון 5. 5 מצוות דאורייתא יש לו כבר. שם כסף קצת בצדקה, בקופה, 6 מצוות דאורייתא. פחות או יותר זהו זה. עכשיו תוסיף כל שער היום, משהו מתעסק, תגיע מקסימום ל-30. רק הוא מתיישב בישיבה, רק פתח את הגמרה, התחיל שורה 2, וזה כבר עבר את זה. זה עולם אחר, זה כמו אחד שעובד בסופרמרקט בשביל 12 שקל לשעה, ואחד שעושה מיליון דולר ביום בביטקוין. מבינים שזה לא אותה ליגה. ברור? מה שזה עושה ביום אחד, הוא לא עושה ב-30 שנה. יש אנשים בעולם, היום, שמרוויחים מיליון דולר בשעה. כל שעה. יש כאלה אנשים. פעם היה איזה... אני לא יודע אם הוא עוד חי או לא. היה פעם להקה שקראו להם הביטלס. שמעתם עליהם? אתם עוד לא נולדתם כשהם היו מצליחים. אז הם הרוויחו הרבה, הם היו מפורסמים בכל העולם. אז יש גם את הזכויות של הלהקה. אז אחד ממקרטני קראו לו, הוא קנה את הזכויות. זאת אומרת, כל בוקר הגוי הזה קם, אומר, מודה אני לפניך, יושקה אהבל, שהחזרת בי נשמתי. אתם יודעים זה יושקה, לא? יודעים, אוקיי. קיצור, אמר, רק מודה אני, מיליון דולר נכנס לו לחשבון. מתמלוגים. חוץ מכל שאר העסקים שלו. תאר לך עכשיו, אתה יושב פה בישיבה בהרצליה, פותח את העיניים, איזה שמש, אתה שומע, תאו, מה? נכנס המיליון. עכשיו, חוץ מכל שאר הדברים, זה רק הבוקר טוב. יש כאלה אנשים. ויש כאלה מסכנים, עובדים בהודו, כמו עבדים. כל היום. 3 דולר מקבלים, כוס קפה, הנה כוס קפה וכוס מים. ארוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שלושה דולר, כל היום, עובד 15 שעות ביום כמו עבד. במקסיקו הם תופס אותך שוטר, זקו ברוך, במקסיקו הם תופס אותך שוטר, ישיעור יהיה לי, הוא נשמת ויקטור בן סמינה, שושנה בת מרים, דוד בן מיליה. במקסיקו תופס אותך שוטר, לא משנה מה עשית, נסעת 200, עברת אור אדום, לא עצרת בעצור. סניור, כמו סטאס, פור פבור, אתה נותן לו 5 דולר, או סניור, גרסיאס, אדיוס, כבר הוא נהיה רב, נותן לך מי שברך, השם מברך אותך וזה, יהיה לך יום נעים.
$5, למה? כל החודש הוא עומד בשמש, מקבל את התנועה, $500 בחודש. מה רע $5? זה אחוז מהמשכורת החודשית, זה הרבה, בדקה. יודעים מה זה מושחתות, ככה פותרים בעיות. יש איזה אחד עשיר במונסי, איפה שאנחנו גרים, הוא חזק לתוך הברסלב, ברסלב. רוצה שילכו כל העולם לאומן. יעשו עלייה לרגל, נו מה? אז עכשיו, מרוב שהוא עשיר, הוא אומר, מי שמוכן ללכת לאומן, עליי הכרטיס. זה $1,000 כרטיס, לא מכיר אותך, אתה בא אליי, אומר לו, קנה לי כרטיס, בבקשה. באים 100, באים 200, באים 500, באים 10,000, קונה לכולם כרטיס. איך אומרים, זה ה... עכשיו, מישהו שהלך איתו פעם לשם, סיפר לי ככה, הוא אומר, הוא מגיע לשם, טונות של בשר כשר הוא מביא. האוקראינים שחוטפים עכשיו בראש, לא אנשים כל כך טובים, בלשון המעטה. הם הרגו 1.5 מיליון יהודים, רצחו אותם בדם קר באוקראינה. מה אתם חושבים? סתם הקדוש ברוך הוא נתפל אליהם. יש דבר שהשם עושה סתם. אז באים אליו שוטרים ככה, לקבוצה כאילו, מה זה? ארגזי בשר וזה. כל חי, בשר חי, קרח יבש וזה. ישר הוא שולף חבילה $10,000, נותן לכל שוטר $100, זה משכורת חודשית שלו. הנה, המפקד נותן 200, ככה פותר, ככה פותר את העניינים בדולרים. נותן, הוא אפשר לחלק להם כל שנה כמה אלפי דולרים, לא רק שהם נותנים לבשר להיכנס, הם גם עוזרים לו עם הארגזים. ואיפה לקחת? ככה פותרים שם בעיות. פה בארץ יש קצת יותר קלאס. משחקים אותה. אני אתן לך איזה ארגון, תתרום לשם, והארגון הזה חשוב לי, ואנחנו נראה מה אפשר לעשות. אנחנו מבינים זה את זה, כן? ואז מה קורה? הוא נותן לארגון, הארגון שומר לעצמו איזה 10%, ונותן למושחת 90%. עשו את זה יעני לשם שמיים. מבינים איך זה, כן? בקיצור, אז אחד המעלות, שבן אדם יושב, לומד, הרווח הוא עצום, זה כמובן, אין דבר ישווה לזה, כן? אבל תוך כדי שאתה לומד, אתה מרוויח עוד כמה דברים. כמעט כל העבירות שהיית עושה בזמן שלא למדת, נעלמים. אם זה עבירות עם נשים, אם זה פגם הברית, אם זה שקר, אם זה חנופה, אם זה שמירת העיניים ברחובות, אם זה לבוש חילוני, אם זה שירי אגבים, הרבה דברים שהיית עושה, כיוון שהיית חלש ברוחניות, כל דבר שצץ לך, היית נופל. עכשיו שאתה, איך אומרים, כעת שתול על פלגי מים, שורשים שלך חזקים, זה לא ניסיון יותר בשבילך. אנשים שהם בני תורה אמיתיים, מה יש להם את הניסיונות המטופשים האלה? כבר לא. די, העיניים שלהם כבר באור התורה. לא רק זה גם, יש איזו נקודה בזמן שאתה לומד, זה יכול לקחת אומנם כמה שנים, שאתה לומד, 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 ולא רואה ברכה בעמלך. 5 שנים בישיבה, ואתה לא כזה גאון, עוד לא. עוד לא נהיית הגאון מבינה בינתיים. ואז, כשבחור רוצה לראות כמה זמן תישאר ותלמד, למרות שלא יצא ממך כוכב גדול. זה אחד הניסיונות הכי קשים, תדעו לכם, כי האדם הוא מלא בגאווה. כל האנשים מלאים בגאווה. בודדים הם האנשים שהגיעו למדרגת ענווה. לכן מציינים את משה רבנו לשבח. כל הדברים הגדולים בעולם, על מה דיברו? שהוא ענו. למה? כי ענבים קשה למצוא. גאונים יש הרבה, נדיבים יש הרבה, אנשים ישרים גם יש, אבל ענבים שאין להם בכלל גאווה מעצמם, אתם יודעים, בזוהר כתוב, מי הוא האדון? מי הוא האדון? רשבי. זה נשמע בשמיעה ראשונה כעבודה זרה נטו. מה חס ושלום לקרוא לאדם בשר ואדם אלוה? יש יותר עבודה זרה מזאת? על מה הפשט שם? זה ספר קדוש, זה לא ספר של כפירה. מה הפשט? אתם יודעים מה הפשט? שהבן אדם היחיד שהצליח להגיע למדרגה כזאת שהוא ביטל את עצמו לחלוטין,
ב-100%. כולנו מבטלים את עצמנו במדרגה מסוימת. 1-5%, 1-10%, 1-20%. זאת אומרת, הוא מבטל את רצונו בפני רצון השם. אני רוצה א', השם רוצה ב', אז אין ברירה, אני מוותר, אני נכנע. מה היה תלוי בי? הייתי רוצה ככה. מה השם אומר? הפוך, מה נעשה? נלך עם השם. אז זה לא אומר שאין לו רצון משל עצמו. יש לו רצונות, רק הוא מדכא אותם. עכשיו הוא רוצה לאכול כמו חזיר, להתנפל, לטרוף. אני בן תורה, לא מתאים, חילול השם. זה לא אומר שאין לו רצונות. הרצון שלו היה לטרוף את הסטייק עכשיו. ככה, עם הידיים, לחטוף אותו איך אומרים, לבלוע גם את העצם. מה הוא אומר? אני עם כובע שחור, ציציות בחוץ, ידעו כולם פה, אני בחור ישיבה. אני חייב להתגבר על זה. אבל אם הוא היה לבד בסלון, אמא שלו עשתה על האש עכשיו, שמה על השולחן, אין אף אחד. הוא נכנס באבי אביו של הסטייק. נכנס בו. למה? טוב, אין פה כבר חילול השם. אז אנחנו מבינים, יש לנו רצונות, רק מה? אנחנו נלחמים בהם, שזה גם מעלה גדולה. אבל יש מעלה הרבה הרבה יותר גדולה, שאתה מגיע לאיזה שלב בחיים שלך, שכבר אין לך שום רצונות משלך. כלום. אני כמו עלה ברוח, איפה שהשם יעיף אותי, אני איתו. יעיף אותי ימינה, יעיף אותי שמאלה, מעלה, מטה, לתוך המים, לתוך הבוץ. אני איתו. אין לי שום רצונות משל עצמי. מבוטל לגמרי. מה שהשם יביא לי, אני מקבל באהבה, בשמחה, בהבנה, אושר גדול. אחד מהאנשים האלה היה סטייפלר. סטייפלר ידוע, מלבד גאוניותו בתורה, פעם חכם בן ציון, אבא שאול זצ"ל, נתן דרשה. זה היה איזה אירוע לכבוד הרב עובדיה. הוא אמר, יש 5 אנשים בעולם, זה היה לפני 40 שנה בערך, הנאום הזה, משהו כזה. הרב עובדיה בן 60 בערך. הרב קניאבסקי היה בן 50 ומשהו, 52 בערך, פלוס מינוס. הרב עובדיה בן ציון, שידוע שלא היה, אין הרבה אנשים כמוהו בעולם בכלל. והוא מלבד גאוניותו וחריפותו בתורה והמידות המושלמות, היה ידוע שהוא לא מחזיק מהרבה אנשים. זאת אומרת, הוא לא סתם מתלהב מכל אחד. זאת אומרת, שאם הוא כבר אמר לך על מישהו שהוא משהו מיוחד, אז אין עוררים בדבר. לא, יש כאלה סתם, חנופה, מתחנפים לכולם, צדיק, זה, שמעתי איזה אחד משבח את ראש הרוצחים פה בארץ, צדיק שלי וזה. יש גם כאלה, קורא לרוצח שרוצח אנשים כל חודש פה בארץ, קורא לו צדיק. מה נעשה? יש אנשים שיודעים למי לקרוא צדיק. אם כבר הם אמרו על מישהו צדיק, אז הוא צדיק ודאי. אז חכם בן ציון מדבר, הוא אומר, יש 5 בכל העולם שיודעים את כל התורה כולה. הכל. ש"ס, בבלי, ירושלמי, מדרשים, הכל. כל החומה שיודעים, שולטים בכל רש"י, כל הגמרא, כל התוספותים, מרש, הכל. מי הם? הסטייפלר. הבן שלו רב חיים קניאבסקי, הרב עובדיה יוסף, הרב אלישיב, והרב אחד מבלגיה, הרב קרויזר, קרויזר, זה השם שלו היה, שהוא היה ענק בתורה, אלה 5. כמובן הוא לא רצה להגיד על עצמו גם, כן? ואני גם לא יודע, אולי הוא לא, באמת לא האמין שהוא אחד מהם, כי הרב בן ציון הוא היה עמקן גדול וחריף שאין דוגמתו, אבל לא בטוח שהוא היה בקי בכל המדרשים ובקי בכל הספרים זה סוג של למדן שהוא לא השאיר ספר אחד שהוא לא עבר עליו. פעם אמר איזה אחד, הייתה איזו דרשה מפורסמת של חכם עובדיה שהאירה את חמת האשכנזים עליו. זה היה התחלה של הרומן ביניהם, שהוא דיבר נגד החזון איש, שהחזון איש כביכול מדבר על ספר תורה ספרדי, שהצדיק בו הפוכה לפי הקבלה וזה. כל מיני דברים מסוימים שחזון איש דיבר, לפי שיטת האשכנזים. הם לא מחזיקים כל כך מהקבלה בפסקים שלהם וכו'. אז הרב עובדיה בערה בו חמתו, אני שמעתי בעצמי את הדרשה הזו, בקולו. בערה בו חמתו וזה. והוא דיבר שמה, ואז הוא אמר, אני הייתי בבית של החזון איש,
וראיתי כמה ספרים יש לו. מה היה לו שם? ש"ס, ארבע טורים, שולחן ערוך, לא יודע, מנה שם איזה אולי 10 ספרים וזהו. כאילו ספרייה קטנה. אז אני פעם באתי לרב שלי שהוא תלמיד מובהק של חכם בן ציון אבא שאול, למד אותו 12 שנה כל יום. אז אמרתי לו, תראה, שמעת מה הרב עובדיה אמר? כי אני ידעתי שהרב שלי מחזיק מאוד מאוד מהחזון איש. רואים את השם שלו, הוא רועד. אמרתי לו, שמעת איך הרב עובדיה דיבר בדרשה? אומר, אדרבה, זה רק מעיד על גדלותו. שהוא לא בזבז זמן על אחרונים ועל אף אחד אחר. כל החיים שלו הוא עסק בש"ס, בראשונים, לא היה לו אלפי ספרי אחרונים. אז רואים שיש שני סוגי חכמים. יש הרב עובדיה, אין ספר שיצא, לא בא לו בבית. 40,000 ספרים. ויש גדולי תורה, אין להם אפילו 500 ספרים בבית. במיוחד פעם שלא היה דפוס, מה, איזה ספרים היה לרבנים? רק הרב של העיר היה לו גמרא, ולאף אחד לא היה גמרא בכלל. הרב מרדכי שרה בזצל, הרב המקובל התימני, אתם שמעתם עליו? והישיבה על שמו, הנה יפה מאוד. אז עכשיו הרב הזה, מישהו שלמד אצלו סיפר לי שהוא היה יודע את הגמרות בעל פה. הוא היה לפעמים מביא שיעור בלי גמרא. הם היה לתלמידים חלק מהם גמרא, והוא היה יודע את הגמרא, את כל הדף בעל פה. אתם מבינים? זאת אומרת, ככה היו החכמים של פעם. חכם אחד בכל העיר יש לו גמרא או שולחן ערוך. לא היה כמו היום, אתה הולך, משלם 20 דולר, יש לך גמרות. זה עולם אחר היה, כן? בקיצור, אז הוא אמר לי, אדרבה, זה מעיד, אז אותו דבר חכם בן ציון. חכם בן ציון לא היה אחד שמביא אלפי אחרונים. תסתכלו בספרים שלו, בקושי, בקושי, הוא מביא את החזון איש. בית הלוי לפעמים, כף החיים אולי, בן איש חי, זהו. אולי 10, אולי. אני לא זוכר שראיתי יותר. והרב עובדיה מביא מאות. שמות שבחיים שלך לא שמעת. הרב זה וכן פסק וכן פסק וכן פסק. אז הוא אמר, עיקר המחלוקות בין חכם עובדיה לרב בן ציון, שהרב עובדיה מביא לסיעתו הרבה שמסייעים לשיטתו, וכן פסק, מלא אחרונים. חכם בן ציון היה אומר בשיעור, תראה, אתה מביא לי עכשיו בשם הבאר שבע. אם אני סותר אותו, אני סותר 1,000 אחריו, כולם אמרו ממנו, ציטטו אותו. רגע שאני סותר אותו, זה לא אחד ירד, 1,000 ירדו. מה זה מועיל לי שאתה ממש, גם זה פסק, גם זה אמר, גם זה אמר. כולם הולכים בעקבות אחד. האלף האלה זה אחד. זה לא פה עושים פה יחיד ורבים. כלל, אני יכול לתת לכם עכשיו 10 שעות שיעור מה זה יחיד ורבים. מה זה היחיד ורבים האלה שמדובר על זה בגמרא? במה מדובר פה? בסנהדרין? בזמן שדנים עכשיו דין? מדברים בפסק? במדובר פה באיכות או בכמות? באיכות או בכמות מדובר? הרי אנחנו רואים בשולחן ערוך שרבי יוסף קארו לקח את 3 גדולי החכמים והלך 2 על 1. למה הוא לא הביא את כל התוספות ורשי והר"ן וכל שאר הראשונים? מאות היה מביא. תשים את כל הראשונים שהיו בדור, תביא את כולם ותתחיל לצפור כמה אומרים מותר, כמה אומרים אסור, הכרענו. אבל לא ככה עשה, הוא לקח את 3 הגדולים ומהם עשה רוב. מה רואים מפה? שיחיד ורבים זה בכלל לא כמות של אנשים, זה מדובר פה על איכות. דוגמה, אם יבואו 1,000 רבנים יגידו מותר, והיה אומר הרב אלישיב אסור, 1,000 רבנים רמים בישיבות, כולם היו אומרים מותר, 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 פתאום הרב אלישיב היה אומר אסור, ומי היינו שומעים? חייבים לשמוע לרב אלישיב, יש 1,000 כנגדו, מה אכפת לנו מהאלף האלה? כל אחד מהם הוא 20% מהרב אלישיב בידע. אז זה לא משנה, אין להם את כל התמונה. בא אחד מומחה שיש לו את כל התמונה, אמר אסור. באו 1,000 שהם רבע מומחים, אמרו מותר, מה אכפת לנו? מבינים מה אני אומר? זאת אומרת, זה הולך פה באיכות, לא בכמות. אותו דבר זה גם ברפואה. אם יבוא רופא רגיל מקופת חולים, יגיד תעשה ניתוח. יבוא עוד רופא מקופת חולים, יגיד תעשה ניתוח. יבואו 1,000 רופאים של קופת חולים, של איכילוב, של כל הבתי חולים פה. תעשה, תעשה. יבוא איזה יפני רופא מספר 1 בעולם למוחות, ויגיד, אם אתה עושה את הניתוח, או שאתה מת, או שאתה משותק. אין דרך אחרת. למי נשמע? ליפני. למה? הוא כבר 50 שנה במוחות, והוא מוחזק, זה מספר 1 בעולם.
לכן לא מעניין אותנו שאלף רופאים ישראלים אמרו תעשה. אין להם את כל התמונה. זה הרבה דברים ככה בחיים. בכל תחום והמומחיות שלו. אז אנחנו רואים שחכם בן ציון אולי לא הכליל את עצמו עם החמישה שיודעים את כל התורה. אם היה מדבר על מי הכי עמוק במחשבה וחריף, אולי הוא היה מספר אחד, לא יודע. כששואלים אותך, תגיד, מי אתה חושב יותר גדול, רב פלוני או רב אלמוני? הרי זו שאלה מאוד מכשילה, למה? כדי לדעת איזה גדול תורה יותר גדול מהשני, אתה צריך להיות לפחות קצת יותר מהם. נכון? קצת יותר מזה וקצת יותר מזה, ואז אתה יודע מה היכולת של זה. ומה היכולת של זה, ומי הגיע קצת יותר גבוה. אז אתה יכול להגיד, זה גדול מזה. אבל מי שלא הגיע ל10% מהם, איך הוא יכול לדעת מי יותר גדול מזה? חוץ מזה שיש הרבה גדולי תורה שאתה לא שמעת עליהם בכלל. הם בכלל לא רוצים להתפרסם. לא, העולם לא מכיר אותם. בקיצור, אז אני חוזר לסטייפלר. אז כבר אז, הרב חיים קניבסקי היה בשנות ה-50 לחייו, אתה מדבר איתך לפני הרבה הרבה שנים, כבר ידע את כל התורה כולה. אבל הוא יודע דברים שאנשים לא נשארים עמומים, איזה מדרש שאף אחד לא שמע עליו, יודע איזה עמוד, מה אמרו, שדברים שאנשים באו ואמרו, שלף לך את זה, משהו גדול. אז הסטייפלר ידוע ששמירת העיניים שלו הייתה אבסולוטית, גם היה לו רוח הקודש. אז בגיל 90, משהו כזה, פתאום נהיה לו משקפיים. פתאום הצטרך, הוא כבר לא ראה טוב. הלוואי עלינו להחזיק עד גיל 90 בלי משקפיים. אז כשהוא בא לשיעור היה איזה תלמיד אמיץ או שוטה, לא יודע מה הוא היה. שואל אותו, כבוד הרב, הרי אין איסורים בלא אבון. זאת אומרת, אם אדם קרא לו משהו, הוא קיבל עונש משמיים, אפילו משקפיים, זה גם עונש. צריכים עכשיו כל פעם לא לשכוח את זה ולהביא את זה וזה. אז אומר, אם הרב קיבל בגיל 90 משקפיים, סימן שהרב עשה איזה משהו לא בסדר, כן? הוא רומז. מה ענה לסטייפלר? הלכתי ברחובות בני ברק לפני כמה ימים, סובבתי את הפנים, בדוכן של עיתונים, היה עיתון של השמאלנים, ידיעות. עיתון ידיעות אחרונות. ידיעות, הוא הסתכל בידיעות, הפרצוף שלו נשאר שתי שניות על מה שכתוב שם, הוא אמר, באותו רגע ידעתי שהקדוש ברוך הוא יפגע לי בעיניים. מידה כנגד מידה. שמשון, למה נקראו לו את העיניים, חז"ל אומרים? שמשון הנביא מבטן, הקדוש מבטן. נתן עיניו בפלישתי, הפלישתים נקראו את עיניו. הסתכל על גויה, חשק בה וכו'. נקראו לו את העיניים. אדם נותן עיניו בדבר שלא שלו, או דבר שאסור להסתכל. העיניים שלו נפגעות. אז הסטייפלר, למה נזכרתי בו? איך נזכרתי בו? שהוא היה בצבא הרוסי. אתם יודעים, אז היום מגייסים אותך בעל כורכך. המפקד אמר לו, מה זה? למה אתה לא מצטרף לחיילים? אמר לו, היום שבת. אז הוא אמר לו, מה אכפת לי אני שבת? זה מדינה קומוניסטית, זה לא מעניין אותנו דת. אתה רכוש של הצבא. תתחיל לעשות מה שכולם עושים. אומר לו הסטייפר, לא. מה שלא יהיה, אני לא מחלל שבת. אפילו תהרוג אותי, אני לא מחלל שבת. ההוראה שהוא... איזה אומץ ככה, לדבר לרוסי ככה וזה. אמר לו, אתה יודע מה? אני מוכן לפתור אותך מעבודות בשבת. בתנאי אחד. אתה תוריד את הראש, וכל החיילים פה, עם הרובה שלהם, עם הקט של הרובה, תנו לך מכה על הראש, אני אומר, זה ברזל, תנו לך מכה על הראש, ואם תישאר בחיים, אז אתה תוכל לשמור שבת. אתה מוכן? אמר לו, כן. באו כל הנאצים הרוסים, לא צריך לספר לכם את האכזריות של העמים האלה, בום, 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 אחד אחרי השני, כל הראש שלו מפוצץ. כל הגוף, כל הפרצוף ספוג בדם, מכל הכיוונים. אחרי שהוא נשאר בחיים, אמר לו, טוב, הרווחת את זה. לימים, הסטייפלר אמר שהרגע הכי מאושר בחייו היה הרגע הזה. אמרתם כזה דבר?
יש אנשים הנכנסים לטראומה 80 שנה. מה קרה, איציק? אני לא מתפקד. כדורים, זה. עברתי טראומה בילדותי. אבא לא קנה לי אוטו בגיל 17, אין לי חשק לחיות. המורה נגע בי, חיבק אותי, כל מיני סיפורים. אז תראו מה זה דבקות. עכשיו הסטייפלר שהוא היה גומר נגיד מסכת, הוא היה מחזיק ככה את הגמרא, רוקד מסביב לשולחן, אור שאי אפשר להאמין. היו מתחבים להציץ. איזה עושר היה לו מהתורה. אז היו לו עיניים קדושות. לא פוגם בה. אנשים ידעו שנכנסים אליו לחדר, הוא יודע עליך הכל. זה היה ידוע. כולם היו שמים כובע שחור, גם אלה שאין להם כובע שחור. מורידים אותו על המצח. למה? הסטייפלר גם לא היה אחד בפה, אחד בלב. לא היה אצלו חוכמות. היה נכנס איזה רשע, הוא מסתכל לו במצח, רואה את העבירות שלו, נשים וכו', סלק אותו מהחדר. תעיף אותו מפה. לא ייכנס פה לחדר. אז אנשים רעדו. קודם כל הרבה... לא רצו להיכנס. בואו ניקח אותך לברכה מהרב. לא, לא, אני עסוק. כבר יודע, הוא הסתער עליו. אבל אם הוא כבר בא, אמר, תשמע, מי רוצה לוותר על ברכה של הסטייפלר? אז הוא כבר בא, איך אומרים? הוריד את הכובע ככה טוב טוב שכפץ. שלא יקרא אותו. אומרים שמלחמת יום הכיפורים, הביאו לו איזו רשימה של חיילים שנלחמו בחווה הסינית. עם המצרים, והיו מוקפים, קרב נוראי זה היה, הרבה נהרגו שם. אז נתנו לו רשימה של כל החיילים, אז הוא התחיל לברך את הראשון, שני, שהגיע לשביעי, עשה עליו קו. משיך לברך, עוד אחד קו, עוד אחד, שבעה חיילים כבר מהרשימה, עשה עליהם קו. אמרו לו, מה זה הקווים האלה? אלה כבר לא בחיים. יושב בבני ברק והם בנגב שם. זה, איך מגיעים לכזה דבר? זה אך ורק מאהבת התורה, מדבקות בתורה ומלהתפטר מכל המונעים והמפריעים. כי גם אלה שלומדים, ובזמן שהם לומדים הם מתעלים, רגע שהוא יוצא לרחוב, שעה פה, שעה שם, בין הזמנים, פה, שם, ומיד יש לו רפיון, כל המים החמים מתקררים. המים הרתוחים, הם לא נשארים רתוחים לנצח, אלא אם כן הם במגע עם האש. ברגע שהורדת אותם מהאש, הם מתחילים ליפול בטמפרטורה שלהם. וזה עיקר העניין. ואני אומר לכם, זה הבא תליה. מי שבאמת מקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ. כל מה שקשור בעולם הזה לא נוגע לו. לא צריך לדאוג לכלום, לא לטבעת באיתו זמנו ולא לצלם ואיך יהיה לי סמלה ומי יקנה לי ומי... הכל, עזוב, אין לך בכלל מה לעשות. ומה עם שידוחים? הגאון מווילנה אומר, כל הרעיון הזה של השתדלות בשידוחים, הכל בזבוז זמן. אין בכלל מה לעשות בזה שום השתדלות, זה בשיטתו. אנחנו יש אחרים אומרים שצריך קצת השתדלות לעשות. קצת. אני בכלל לא הבנתי, כתוב ברמב״ם, הרמב״ם אומר שאדם בוחר עם מי הוא מתחתן. זה בחירה של האדם. זה לא גזרה משמיים. זאת אומרת, אתה בחרת את אשתך. למה? כי הרמב״ם לשיטתו שאין הקדוש ברוך הוא גוזר על האדם אם להיות צדיק או רשע, כמו שכתוב בהלכות תשובה שם, ולא גוזר על אדם לעשות מצווה או לעשות עבירה. בניגוד לשיטת ברסלב, שם יש דבר תמוע מאוד, לא יודע מאיפה הם הביאו את זה, שכתוב, ראיתי בחלק מהספרים שלהם אומרים דבר, לדעתי הוא מאוד מסוכן גם, מבחינה השקפתית. אם עכשיו עשית עבירה, אתה צריך להתעודד ולדעת שככה השם רצה. אז ושלום, מה פתאום? זה נגד כל התורה. השם רוצה שבן אדם יעשה עבירות? אז מה הוא מזהיר אותו? מה, השם גוזר עליך לעשות עבירה? מה פתאום? אדרבה, השם מוכזב מאוד שעשית עבירה. אבל הבחירה היא בידך, אתה יכול לבחור לעשות טוב או רע. אז השם לא מתערב לך.
אבל להגיד שככה השם רצה, ברור שהשם יכול היה למנוע את זה, בכפייה. באת לעשות עבירה, השם עשה, לא יודע, נשפח לך, באת לשתות משהו לא כשר, ומישהו, איזה ילד רץ, והפיל לך את זה מהיד, ברור. בדרך כלל, כשאנחנו עושה את זה, כשמדובר באדם שמוסר נפש, שהוא באמת מקפיד, ואז הוא עומד להיכשל בשוגג, אז למשל היה איזה מעשה שמישהו הקפיד בחלב, והיה איזה בעיה בחלב, וכבר הוא היה חולה, היה חייב חלב, זה עניין של חיים ומוות. אז אמרו, לא נגיד לו שזה חלב עקום. סך הכל זה לא איסור דאורייתא, גם לא דרבנן, זה מנהג. אז כיוון שאם אנחנו נגיד לו, הוא לא ישתה את החלב, אז יבוא לפיקוח נפש, אז לא נגיד לו, נביא לו חלב כשר של פרה, רק זה לא עבר השגחה מלאה של משגיח מההתחלה של החליבה עד הרגע שזה הגיע לבקבוק. זה נקרא חלב עקום. אין הבדל בין חלב עקום לחלב ישראל מבחינת החלב. זה אותו חלב. זה בא מפרה וזה בא מפרה. רק ההבדל הוא שבחלב ישראל, יהודי השגיח חלב כל הזמן, שהגוי לא יערבב בו משהו. פעם היו קונים את החלב ישירות מהגויים. אתה בא אליו, הוא חולב לך מהכבשה, מהעז, חולב לך מהפרה. עכשיו, כשאתה לא מסתכל, מכניס לך חלב חמור, או חלב גמל, כי זה מחזיק קצת יותר זמן. כי אז לא המקררים. אז החלב תוך יום מתקלקל. יום אחד בלי מקרר, החלב מתקלקל. אבל אם תשים, נגיד, חלב חמור, תערבב את זה, אולי יחזיק יום וחצי. ואז אנשים אומרים, החלב של אחמד מחזיק יותר מעמד מהחלב של מוסטפה. זה יופי של ביזנס. הוא מרמה את האנשים, מכניס חלב אחר, שהוא תמה. אז זה היה קריטי לקנות דווקא מיהודי שמשגיח שהחלב היא מפרות, ואפשר לסמוך חלב שהוא לא יכניס חלב תמה. היום זה חברות של מיליארדים, הכל שם פרות, אף אחד לא יביא חלב של גמל, וזה להפך, זה עולה פי שש. החלב האחר עולה להם פי שש, מי ייתן לך פי שש? אין פה בכלל חשש, אבל מה? מנהגים נשארים, אנחנו לא משנים מנהגים. אז איך שבאו לתת לו והרתיחו את החלב, קרה איזה משהו והוא גלש כולו. למה? בדבר של אדם מוסר נפש וזה חשוב לו, אפילו שזה רק מנהג, משמיים נשאים לו שלא ייקשר. היה איזה אחד שבחיים שלו לא פספס מניין, אף פעם. מה שהחולה היה, מצב קשה, חום גבוה, לא מפספס מניין. פעם אחת הייתה סופת שלגים פה בירושלים, משהו קטלני, אי אפשר היה ללכת וזה. אף אחד לא בא לכותל, רק הוא בא. לא היה מניין. אנשים לא באו. לא היה מאוחר וזה. אז מה עשה? התקשר למוניות. מוניות. אז בא נהג מונית, אומר לו, תשמע, אני לא באמת צריך מונית. אני התקשרתי לו 9, הם עוד מעט יגיעו, אני אשלם לכם על הזמן שלכם. תפעיל מונה. איך שהגעת, אתה מעמיד את האוטו בכותל, תפעיל מונה, בוא תעזור לי להשלים עניין. אחרי שנסיים, אני אשלם לכולכם על המונית. מה אתם אומרים היה? הגיעו 9 נהגים, אחד אחרי השני. קראת למונית? כן, אני רק רוצה שתעמדו לידי, תשלימו מניין. עללו איתי. אז אף אחד מהם לא רצה כסף. כולם התפעלו כל כך שאני מוכן לשלם 9 מוניות על 20 דקות לכל אחד. כל כך הם התפעלו, אמרו, לא לוקחים לך מצדיק, תן לנו ברכה, זה יותר חשוב מהכסף. תן לנו ברכה. למה? מסירות נפש. אז אדם כזה, מזמנים לו סיוע מיוחד משמיים. אבל אם הוא לא אחד שמקפיד במניינים, אז הוא הרבה פעמים נתקע בלי. אתם מכירים את הבדיחה שאיזה 9 חסידים, המטוס שלהם נחת באיזה אי, נחיתת אונס. ועכשיו הם יוצאים, רואים פילים, נחשים, עריות. אין אנשים. הולכים, סוקרים את האי, פתאום ראו אחד תימני, ג'לביה, וזה, סעדיה. מה, יש פה יהודים? אומר, לא. מה, אני נפלתי פה במטוס 20 שנה. מה, אתה חי פה לבד? כן. איך אתם הגעתם לפה? גם אנחנו נפלנו עם המטוס.
אומר, ונו, ובנית בית כנסת לפחות? אומר, בטח. איפה נתפלל? ביער? בבית כנסת. אז הגיעו לשם, רואים שני בתי כנסת. אחד פה, אחד פה. אומרים, אמרת, אין עוד אנשים. אומר, לא, זה גם אני בניתי. של מה בנית שנה? שם אני בחיים לא אתפלל. איך אפשר בלי איזה מקום שהוא בחרם אצלך? אי אפשר לעבור את היום, אין את מי לסנוא. בקיצור רבותיי, בואו נעשה רגע סיכום ביניים. הלימוד, מלבד הרווח העצום, הוא בעצם הצלת נפשות. לא סתם אומרים חז"ל, גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. ואחד מהצלת נפשות זה שלך. אתה מציל את הנפש שלך. ונפש שהיא מושפעת מתורה, שהאדם לומד, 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 אז הוא הולך ומתקדש. היום שאלתי את הרב שלי, הייתי איתו שעה היום בירושלים, שאלה מעניינת. אמרתי לו, תגיד, אם עכשיו מוכרים מזוזה, אדם שמוכר מזוזות, חדשה, אף פעם היא לא הייתה במשקוף, מוכרים אותה, הכל בסדר. מה קורה אם מוכרים מזוזה משומשת? היא הייתה שנה בבית שלך, אתה רוצה להחליף לעוד יותר מודר. אתה מוריד את שלך, שם אחד עוד יותר גבוה. אבל זה גם שלך טוב, כשר, הכל טוב ויפה. עכשיו, כשאתה מוכר אותו למישהו, אתה צריך להגיד לו שזה מזוזה שהייתה בדלת שנה או אין נפקמינה. מה ההבדל? אם זה היה במגירה אצל הסופר שנה, בתוך קופסה. או שזה היה פה באחד החדרים שלך, תקוע על הקיר. יש הבדל? זה לא דבר שמתיישן, זה לא בשר שמתקלקל או... זה נשאר. מילא אם אתה שם את זה בחוץ, יש גשמים, לחות, שמש, זה כן. אז זה יכול להיפגם. אבל בתוך הבית, בית, טמפרטורה של חדר, אני לא יודע, מסגן, הכל, זה שמור כמו חדש. אתה פותח אותו כמו ביום כתיבתו. האם יש כאן הונאה שאתה מוכר אותו במחיר רגיל או לא? אני, מה החשבון שלי? אני אומר, אולי, תראה, אולי, כיוון שזה היה בבית של בן אדם, והבן אדם הזה לא כזה צדיק, אולי זה מוריד קצת מהקדושה של המזוזות. יש כאלה שככה טוענים, שההתנהגות של הבן אדם משפיעה על המזוזה. לא, נגיד שזה כן, בסדר. אז אולי יש פה נקודה שעכשיו אתה מוליך שולל, אתה קונה. אז הוא אמר לי, אדרבה, הפוך. חשיבה של חכם, אדרבה, הפוך. כבר נעשה בו מצווה שנה, אז הוא מיום ליום מתקדש עוד ועוד ועוד. שעוד לא תקעו אותו לעולם בחדר, עוד לא השתמשו בו. זה כמו תפילין, הכינו אותו ואף אחד לא הניח אותו. אבל עכשיו שכבר השתמשו בו שנה, להפך, יש לו כבר עכשיו עלייה בקודש. אמרתי, מה אתה אומר? אז אם ככה את המזוזות המשומשות צריך למכור ביותר כסף. אומר, אף על פי שבאמת מן הדין ככה צריך להיות, לא עושים ככה. לא עושים ככה. אני פעם שאלתי אותו, תשמעו טוב, אמרתי לו, תראה, אני יש לי תפילין 24 שנים, הגיל שלהם. והתפילין האלה, אני סופר טוב, כתב יפה, בתים יחסית מודרים, הכל טוב ויפה. אמרתי לו, יש לנו אחד שהיה המתמיד הכי גדול בתולדות הישיבה ב-30 שנה. היום הוא אב בדין. הוא הכל, שוחט, מועל, סופר, דייה, מה שרק אפשר להיות הוא. הוא אוהב תורה, מתמיד, מסור, רציני, מנצל את הזמן, ניצול הזמן, זה דבר חשוב מאוד. סדר, יש לך סדר בחיים. אמרתי, אני רוצה להחליף את הפרשיות של התפילין שלי, אולי אני אחליף כבר את הכל, גם את הבתים, כי הבתים כבר לא חלשים. בואו נקנה בתים הכי מודרים שיש, רצועות הכי מודרות שיש, ואת הפרשיות של הסופר הזה. רק מה? הכתב של הסופר הוא יפה, אבל לא הכי יפה שיש. זאת אומרת, איך אומרים, מ-0 עד 100, נגיד הוא ברמה 80 אולי. את
החן ששלי רמה 90 נגיד, מה שיש לי כבר בתפילין. זה ההתלבטות עכשיו. אבל מצד שני, הסופר שכתב לי את התפילין, הוא לא המתמיד הכי גדול בתולדות הישיבה. זה נדיר כאלה אנשים. הוא יש בו תורה, קדושה, אדם שמירת העיניים אבסולוטית, מקווה כל יום, דבוק בשכינה. זה מה שנקרא עמל תורה אמיתי. אז הייתי בטוח שהתשובה תהיה, תגיד לי, וואו, זכית, תיקח מהמתמיד. אמר לי, לא, יצא שכרך בהפסדך. אמרתי, למה? אומר, התפילין שלך יש להם כבר 25 שנה קדושה שכל יום עולה. לקחת פרשיות חדשות עכשיו, זה מתחיל מאפס. זה מחדש, עכשיו צריך לבנות לזה קדושה. איך אתה מוותר על כזה דבר? אם מצאת פגם, נגיד, נפסל, משהו, אז אין ברירה, אז מחליפים. אם כבר מחליפים, מחליפים לשל אחד כזה. אבל אם לא מצאת שום פגם, התפילין שלך, הן עדיפות עליו. אמרתי לו, אבל מה עם זה שהוא עמל וככה וקדוש? אומר לי, אין משגיחים בזה. אם הסופר שלך הוא מיומן, ירא שמיים, מוחזק לאדם כשר, בן תורה, לא חייב להיות המתמיד הכי גדול בעולם. תפילים כשרות לכתחילה, מהודרות, אין להם שום פגם, ועוד יש להם 25 שנה של קדושה, לא מוותרים על כזה דבר. אותו דבר בישיבה, רבותיי, אין דומה אחד שלומד שנה לאחד שלומד 5 שנים. בשנה ראשונה הגעת לרמה מסוימת. מסוף השנה הראשונה לסוף השנה השנייה הרווחת הרבה יותר. למרות שאתה לומד אותו מספר שעות, כמו כדור שלג. זה לא אותו דבר. וחוץ מזה יש כזה דבר, יש לי, אני סופר בכולל, צדיק, באמת מתמיד, והוא גם אני. אז הוא סופר למחייתו, כותב מזוזה ביום מקסימום, אין על מה לדבר יותר מזה. עכשיו, בפעם האחרונה, אני רואה שהוא לא כתב כלום. עבר איזה חודשיים, לא כתב כלום. שאלתי את הרב שמנהל את הכולל, למה הוא לא כתב? חודשיים לא כתב את מזוזה, היה צריך כבר להכין לי איזה 30-40 בחודשיים. אומר לי, הייתה לו הערה בתורה. אחרי שנים רבות שהוא יושב ועמל בתורה, והוא לא מוכן היה לכתוב אף פעם יותר מזוזות, חוץ ממה שהוא חייב כדי להכיל את משפחתו. לא מוכן. זה לא שזה כסף טוב, סופר עם כתב נדיר. חשקה נפשו בתורה, עכשיו, לפני חודשיים, הוא אומר לי, נפתח לו. וככה זה, רבותיי. אם אתה רציני, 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 יש את הנקודה הזאת שיש בו פותח לך. ואז הכל משתנה. מרגע זה והלאה, אתה בעולם אחר. ויש על זה ראיה. כולכם שמעתם על השדה חמד. כן? רבי חזקיה מדיני, השדה חמד. השדה חמד, שהיה בישיבה, היה תלמיד ממוצע. אף אחד לא חלם שהוא יהיה אחד מגדולי הדורות. תלמיד ממוצע. היה לו אויב אחד בישיבה. גם זה קיים. מקום של קדושה ועבודה על המידות, יכול שיהיה לך אויב לצערנו הרב. היה לו איזה אחד שלא אהב אותו שם. ואותו אחד שלא אהב אותו, היה אדם לא טוב, בלשון המעטה. מה עשה? בא למשרת את הערבייה שמנקה את הישיבה, נתן לה כסף, אני רוצה שתגידי שחזקיה מתעסק איתך. מה? איך אני אעסק? אז הנה, קחי עוד קצת כסף, כל מה שאני צריכה להגיד, שהוא משך לך את היד, דיבר איתך לא צנוע וזהו. רוצה שיעיפו אותו מהישיבה. הערבייה הזאת שיתפה פעולה, קרא לו הראש ישיבה, אומר, אני אין לי צל של ספק שהסיפור שקר. אני יודע אם יש לי עסק, אני מכיר אותך, אתה תלמיד שלי, אבל כיוון שכבר יצא פה חילול השם, ומדברים על זה כבר בעיר, אני מציע שתצל מהעיר לאיזו תקופה, עד יעבור זעם, אני אגיד לך מתי לחזור. הראש ישיבה אמר, חרז את דבריו ונסע, הלך לעיר סמוכה. חלפו 6 חודשים, הערבייה הזאת החליטה לעשות תשובה.
כאב לה על מה שהיא עשתה. פתאום התעורר ברגשות חרטה. התחילה לשאול איפה הוא הלך, מצאה אותו, הגיעה אליו, דופקת בדלת, כן, כן, זה. מה באת לפה? אומרת, אני מתחרטת על מה שעשיתי לך, אני מוכנה לעמוד מול כל הישיבה ולספר שזה עלילה וכו'. ורק אני מבקשת ממך, אם אפשר, תבקש מהראש ישיבה לא לפטר אותי. צריכת העבודה, יש לי ילדים וזה. תעשה טובה, תבקש, תגידו שאני באתי מתחרטת וזה, ושלא יפטרו אותי. הוא שמח, הורס את הדברים, סוף סוף אני יכול לחזור לישיבה, מה אני פה לבד וזה. תוך כדי שהוא הורס את הדברים והוא מוכן לצאת לדרך, הוא פתאום אמר לה, את יודעת מה? אני לא בא. איך נסיים עוד דקה? אני לא בא. מה אתה לא בא? פעם אחת כבר היה חילול השם גדול בעיר. אם אני עכשיו יחזור ותצביע על הפושע הזה שהעליל עליי עלילה ששיחד אותך, עוד פעם כל העיר ידברו על זה כמה חודשים, עוד פעם יהיה צער לקדוש ברוך הוא, אני מוכן לקחת על עצמי את הסבל הזה כדי למנוע את החילול השם. תלכי, מחול לך. ואז הוא אומר שבאותו יום הקדוש ברוך הוא פתח לו שערי שמיים. כל מה שהוא למד מאותו רגע והלאה, זה כבר היה, איך אומרים, ליגה אחרת לגמרי. נפתח לו. פתח לו את הסתימות. ונהיה אחד מגדולי כל הדורות על המעשה הזה. אם לא היה המעשה הזה, לא הייתם יודעים מי הוא. ויש כאלה הרבה דוגמאות. אנשים שמסרו נפש, הקריבו, מחלו על כבודם, המעביר על מידותיו, כל מיני דברים כאלה. לסיכום רבותיי, זמננו אזל, המסר הסופי של הדרשה הזאת הוא, תורה זה לא רק רווח ענק, זה פיקוח נפש, זה הצלת נפשות, זה תיקון המידות, זה ממיס את היצר הרע, זה דבקות בשכינה, זה רפואת הנפש או רפואת הגוף, ועוד 100 או 1,000 דברים אחרים. לכן, אל תיתנו לשטן להעסיק אתכם בשטויות. כל הדברים שאמרתי, איך נעשה ומה יהיה, וזה הכל, תשאיר את זה להשם. אשלך יהבך על השם, והוא יחלק אליך. לשמור על הקדושה, שמירת העיניים, אבסולוטית, ללמוד בקדושה וטהרה, לא להתעסק בשטויות, לא עם מכשירים, לא עם מבטים פה ברחובות, במיוחד בעיר הזאת, שקרועה על שמו של הצדיק הגדול, במרכאות. זה אור במקום של חושך. מעט מן האור מסלק הרבה מן החושך. זאת אומרת, יש לכם אחריות גדולה, זה לא צחוק. ובעזרת השם, כל אחד מכם יצא גדול בתורה וביראת שמיים, יהיה לכם חיים טובים מאושרים, זיווגים טובים, בעזרת השם, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא.